שיניים ושש, אתה שוב בצרות. חכה. שמעתם? צבע אדום! מעט תל אביב! יאללה, יוצא! קדימה! רואה את השובל? טילים מעל העיר. תבריט מנוע! כולם בפנים? נוסעים. ישר לכיוון נתיבי איילון, צריך להגיע לפני התרסקות. רואים את הפיצוץ? יאללה, נתפוס אותם. מחזיקים חזק, זה הולך להיות מהיר. בסדר, אמא, שמתי לו חבישה. אמבולנס פנוי, תן לו לעבור! ראיתם? עוד ירוק. לא מרימים ראש. ממשיכים לעזור. חכים על האמבולנס! כולם מאחורי הסרט הצהוב. תרים אותו, אני מחזיקה את הדלת. שמעתי, נבדוק עכשיו. חמודה, עוד כמה צעדים וזה נגמר. תעלה לאמבולנס, אני פה! שמעת אותם? יש מישהו בפנים. כן. רגע, אני אעזור. אדון, אתה שומע אותי? תישאר רגוע, אנחנו מוציאים אותך. מחזיק, עוד קצת. קיבלנו! כולם מוכנים? יוצאים תוך דקה. אנחנו במסלול המהיר, צריך לעבור דרך מעלה אדומים. אני מסמן על המפה. קדימה, סוגרים ד'. מנים! תחזיקו חזק, אנחנו בדרך. יש מקום בפנים? כן? אוקיי. צילה מעלה בחלון! זה סולם! תעלי בזהירות! הכל בסדר, תחסי אותי. עוד שלב אחד. תודה. תודה רבה. יש אוויר נקי שם מאחור. כיסוי ימין! תנועה בפנים! ריבון עליו! קדימה! תוריד! לרצפה! תססלמת! ידיים מאחורי הגב. עצורים בידינו, נעים להסעה. תראו שם! באגף! מגע במרכז! ימני נפל! ימני בגג 300! אני מחסה. פגעתי בו. נקי. 3 מושבתים. צריך עד שטח נקי, 4 מחבלים מנוטרלים. קיבלתי. תמשיך סריקה. אוסם מורקים מוכן, עוד שנייה מעלה אותו. תופס אותך, אחי. נשימה עמוקה. 1, 2, 3. הרמנו. אמן. בעלמא דיברה כראות מיכון ובחיי דחל בית ישראל. אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשע. אמן. לעילה מכל ברכתה ושירתה. צד שיגור הכתות, חנה סמוך לח'אן יונס, אנחנו נוחתים צפונית, חודרים שקט. ידוע. עולים למטה, מתקרב. מוכנים כאן. צפון דרום. סיכוי דרום. 3 יעדים מסומנים לפי הסדר. אני לוקח ימין. מוכן. אש! סיימתי. מטמין ונוסעים. מתאם מוכן. 5 שניות לגובה. עבודה יפה, צוות. חוזרים הביתה. קומה שנייה, 2 מחבלים בפנים, אחרי הסימון שלי נכנסים. 3, 2, 1. זה האיש. יוצאים, המשימה בוצעה. אדם קרוס. נעים לנקודת פינוי. רואים את המחנה הבא. אנטנה במרכז, נוריד אותה. 2 שומרים בצד ימין, 1 ליד הגנרטור. לוקחים את הימני עכשיו. נקי, מתקדמים. יש תנועה מהמבנה האחורי, קוברת אותה. תרמית על העמוד, 3, 2, החוצה! יוצאים החוצה! איפה המפקד שלכם? לא יודע. תחשוב טוב, עוד דקה זה הגוף שלך על הסלע. יש בית ספר נטוש, ליד אוהדי, שם. מסומן. חוזר על זה, בית ספר ישן, קומה שנייה, הוא שם. טוב. קח אותו. יוצאים. עוד רכס, המסוק מחכה. קדימה. ותעלה אותו פנימה. מחזיר בפנים. דל סגור. אמרנו, כולם חגורים. חימוש שוחרר, בדרך למטרה. פגיעה ישירה. יופי לצור ב2, תצא מזרחה. מאשר, פונה מזרחה, חוזר לבסיס. גם מעל העיר, המטרה ננעלה. נקודות הציון מאושרות. מתחם בכיוון 075, תא הפצצות חמוש. מתקבל, מתחיל ריצה, כל התחנות להיערך. מטען שטיח מוכן, שחרור בעוד 3, 2, 1. פגיעות מצוינות, פיצוצי משנה מרובים. החבילה ירדה, פונים מצב חמקנות פעיל. גוסט 1 קיבלנו, מטרה היא בניין 14, אשר זיהוי? מאשר, יש לי עליו ויזואל, עובר להתנה. אתה ירוק לשחרור. מטען JT, נשק בחוץ, זמן פגיעה 20 שניות. 5, 4, 3, 2, 1. This is a Fox News special report. What do you make of the airstrikes in Gaza last night? They're bombing apartment buildings. Innocent families are dying. Yeah, it was civilians, not combatants. Those strikes hit high-ranking terrorist commanders planning more attacks on Israeli citizens. They hide among civilians, and Israel even warns people to